קופי טיים. אז רשו לי ביומן שהיום אני צריכה לעשות לכם סרטון קשירה. אז אוקיי, היום נעשה סרטון קשירה, אבל אני אתוודא ואומר שיש כמה ימים שדילגתי על ההוראה היומית הזאת, השבועית הזאת, ודווקא היום ככה יצר הרע שאמרתי, וואו, בוא נעשה סרטון קשירה. וחשבתי לעצמי, מצד אחד בגלל שאנחנו בתשעת הימים, אז זה לא כזה נחמד לי וכיף לי לעשות היום סרטון קשירה, כי באמת אנחנו בעצם מצד אחד שזה הרגשה של אבלות, שלא קונים ולא שומעים מוזיקה ולא מחדשים דברים ולא אוכלים בשר, ופחות כיף לי לעשות את זה. אז אמרתי, וואלה, אנחנו נעשה סרטון על הקמפיין שלנו. אז אתמול הוצאנו קמפיין מאוד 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 יפה שהצטטפו בו כבר הרבה הרבה בנות, וקיבלנו על זה הערות והערות מהממות. רק הערות באלף, את האמת. הערות בעין לא היו, כי באמת אני לא חושבת שיש על מה. זה נקרא אהבת חינם מדבר אליי. כמו שאנחנו מכירות את הקמפיין, לשון הרע לא מדבר אליי, ז'ילטי חוצות ובכל מקום, אז חשבנו בעצם אז מה מדבר לנו. אהבת חינם, ובדיוק בימים האלה זה הזמן, אז אהבת חינם מדבר אליי. וככה פתחנו את הוואטסאפ שלנו, את המייל שלנו, את הפייסבוק שלנו ואת האינסטגרם שלנו, שהכל פיוטפת סטייל, לסיפורים מהממים שלכם, ואמרנו, אנחנו יש לנו איזשהו ככה הרגשה וסוג של מנהג כזה לשמור את כל הסיפורים שלנו ואת כל ה... איך אני אגיד את זה, ואת כל החסד שאנחנו עושות לעצמנו, כי אנחנו אומרים שזה לא יהיה גאווה או משהו. אז וואלה, לפעמים אנחנו כן צריכות להוציא את זה החוצה. אחד כזה לא רק שלך, זה אהבת חינם זה לציבור, אז כולנו צריכות לדעת מה זה אהבת חינם. שתיים, כי זה מאוד מאוד מחזק, מאוד מאוד מחזק. כאילו, כשאני שומעת על סיפור על מישהי, ומקרים מסוימים זה מחזק אותי, ואני עושה לעצמי כאילו איך הם חושבים, כאילו איפה אני יכולה לבוא ולהיות יותר חזקה באותו נושא. אבל להרשות לעצמי לשבת כאן ולעשות לכם סרטון, רק אם הייתי עושה את זה ביום שבת, אבל אני לא עושה סרטונים ביום שבת, אז היום אני יכולה, כי זה חופש, והילדים לא עושים לי כאן קרנבל, ופתח, סגור, וכל המעבר חצייה, וספירות, ואנחנו... יש כאן רעש אטומי, אז עכשיו, ברוך השם, חופש שקט, אז היה חייב לעשות לכם את הסרטון. טוב, אז נחזור לענייננו, באמת כל אחת שומרת את כל הסיפורי החסד והאהבת חינם לעצמה, כי לכולנו יש והמון, ובעצם אנחנו צריכות להוציא את זה החוצה, להראות שבעצם יש לנו את זה, כן? עד כמה שאנחנו אומרות ומוציאות, זה לא באמת שנעלה את זה על הכתב ונשתמש במדיה לצורך. דבר לי אוטומוס לצורך הקמפיין הזה. אז אני מזמירה את כולכן לשלוח אלינו במייל, באינסטגרם, בוואטסאפ, באתר, איפה שנוח לכם. כמובן שאני ממש ממש אעדיף שזה יהיה דרך הוואטסאפ, אוקיי? ויש לכם פה למטה גם קישור ביוטיוב, יש לכם קישור למטה לוואטסאפ הראשי שלנו, ואז אתם ישירות שולחות את הסיפור. בא לכם לשלוח לנו בתיבה כאן של היוטיוב, בא לכם לשלוח לנו במייל מה שאתן רוצות, הכל בסדר, אנחנו נתייחס לכולכם. וזהו, ואני כבר יכולה להגיד לכם שבנות אמרו כמה שזה חיזק אותן, ואיך שזה דיבר אליהם. ויאללה, אנחנו פה בשביל, איך אומרים, להתקדם הלאה. זה אחד, אבל סתם כאילו מאמר מוסגר, אמרתי, אני חייבת גם את זה לספר לכם. הרבה פעמים הייתי רואה כאילו בבתי כנסת, או בכל מיני חלים שאנשים תורמים, שרשום למעלה, נתרה מזה וזה וזה, והייתי אומר לעצמי, כאילו, איזה גאווה, כאילו, מה צריך שכל העם ואחותו יראו שהוא תרם את הבית כנסת הזה? עשה את החסד, תעשה אותו בענווה, מה אתה צריך שכולם יראו את זה? אז אולי אחרי כמה זמן פתאום הבנתי שוואלה, אם הוא לא ירשום את זה, אז איזה מודעות תהיה לנו שכן, לתת מה שיש לך, תן. אז באמת, בזכות זה שאתן באות ואומרות, נכון, לפעמים יש בזה התייפיפות, אז באמת אנחנו חס ושלום נזהר שלא נפגע באנשים שמדוברים בסיפור, אבל אנחנו כן נראה שעשינו, שאמרנו ככה בגאווה וגאון, נגדיל את החסדים שלנו, כי בעצם ככה, בעזרת השם זה אהבת חינם, זה מרבה.
יש גם הלכה, אני לא זוכרת אותה, אבל כאילו לא זוכרת אותה בפרוטרות, שפעם אדם מיוחד אמר לי את זה, הוא אמר לי שאת שומרת על הילד של השכן, את תלכלכי לו טיפה את החולצה עם האוכל, כדי שיראו שאת אכלת אותו ודאגת לו, אז אולי היום זה לא יפורש בצורה חיובית, אבל בעצם זה מראה סוג של הקרבה. אז באמת שכל אחד תיקח את המסקנות שלה. כמובן שאנחנו נשמח לקבל כל סיפור, אם זה 4 שורות, אם זה 50 שורות, הכל בסדר. לכולנו יש כיף לקרוא את זה ולהתחזק מזה. אז שיהיה לנו שבוע, בעזרת השם, מלא מלא אהבת חינם, שבעזרת השם זה גם יקרב את הגאולה, כי היא לא סובלת את השבוע הזה. וזהו, הרבה שואלים אותי אם עשינו איזשהו מבצע, אז לא עשינו מבצע, חשבנו לעשות את ה... כבר להתחיל את ה-20% של הקולקציה הקיימת, אבל אני חושבת שנחכה, יש לנו עבודה יותר חשובה, אז שיהיה מקסים, אוהבת המון, את פאט סטייל.